פרץ החליט לארח כמה מהפוליטיקאים אצלו בבית, מזמין אותם, אשתו פתחה שולחן, כנהוג אצל המרוקאים, שמה שתייה, שמה עוגיות, שמה אוכל, שמה בורקסים, כולם מתיישבים, אוכלים, שותים, נהנים, נגמר האורנג'אדה. אחד הפוליטיקאים מבקש פרץ, אומר לו, תראה, נגמר האורנג'אדה, אם אתה יכול ללכת להביא לי איזה בקבוק, אני נורא אוהב את המשקה הזה. הולך פרץ לכיוון המקרר, נעמד מול המקרר, מצדיע, פותח את המקרר, מוציא אורנג'אדה, מביא את זה לשולחן. כולם ראו את זה, משתהים, לא מבינים מה הסיפור, אבל לא נעים. הצדיע, התפלק לו. ממשיכים בארוחה, נגמרים החמוצים. ציפי לבני מבקש את החמוצים. אומרת לו, פרץ, נגמרו החמוצים. אז פרץ הולך למקרר, אומר לה, אין בעיה, אני יוציא חמוצים, הולך למקרר, עומד מול המקרר, מצדיע, פותח, מוציא צלחת חמוצים, מביא לשולחן. מתחיל להיות כבר לא נעים. בפעם השלישית, שכבר מישהו ביקש ממנו משהו, עוד פעם הוא הלך, הצדיע, הביא גבינות. אמרו לו, תגיד לי, מה הסיפור? למה אתה הולך למקרר כל פעם ומצדיע ומביא לנו את הדברים? למה אתה עושה זה? אומר, מה, זה מקרר זה? זה ג'נרל אלקטריק. זהו.